אנחנו קוראים הבוקר את מזמור קכ"א, מזמור קצר ומאוד מאוד מוכר. בואו ניכנס פנימה. אני אשתף מסך. רגע אחד. אני אשאל רק שאלת דריכה, מה שנקרא. תשאלו את עצמכם כשאתם מתבוננים בפרק הזה, כמה דוברים יש בפרק? עכשיו ניכנס אל הפרק. שיר למעלות. אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי? עזרי מעם אדוני, עושה שמיים וארץ. אל ייתן למוט רגליך, אל ינום שומריך. הנה לא ינום ולא ישן, שומר ישראל. אדוני שומריך, אדוני צילך על יד ימיניך. יומם השמש לא יקקה, וירח בלילה. אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. אדוני ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. אנחנו קוראים את שיר למעלות, באחד מתוך 15 שירי מעלות, נכון? אתמול נכנסנו אל תוך הרצף, והשיר הזה הוא שיר שאתה יכול למקם אותו בכל מיני הקשרים. מתי בא המשורר ואומר, שיר למעלות, אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי? ותראו את ההצעה של רד"ק. אומר הפרשן, רבי דוד קמחי, כשהוא פותח את הפירוש שלו למזמור, אומר רד"ק, כך, סליחה, הוא אומר את זה בסוף הפירוש שלו, לקראת הסוף, השם ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם, אומר רד"ק, ישמור, בגלות ישמור, כמו שאמרנו, ובצאתך מהגלות תצא בשלום, ובבואך לארץ ישראל תבוא בשלום, וישמורך מעתה ועד עולם. אומר רד"ק, המזמור הזה הוא מזמורם של אנשי הגלות, שמצפים לשוב לארץ, והנה, השם ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. ואם תמשיכו למחר, מזמור קכ"ב, שיר המעלות לדוד, שמחתי באומרים לי בית השם נלך. אז אנחנו באיזשהו מסלול של עלייה לארץ ישראל, ובאמת רבים משירי המעלות עוסקים בעלייה לארץ ישראל, ובתוך ההקשר אפשר להגיד שמזמור קכ"א הוא באמת מזמור של ההולכים לארץ ישראל. אבל אם אתה מתבונן במזמור, אין בו שום רמז שהוא עוסק בשיבה לארץ ישראל, נכון? אם אתה משבץ אותו פה, ובאמת ייתכן שמי ששיבץ את הפרק פה, רצה להשתמש בו גם כפרק של, של שיבת ציון, של הליכה. אבל הפרק עצמו לא נראה שבזה הוא עוסק. במה עוד הוא יכול לעסוק? בואו נראה עוד מדרש, שוב, הכל לפני שאנחנו נכנסים אל המזמור שלנו. מדרש יפהפה, בראשית רבה. מדרש בראשית רבה הוא מדרש מתקופת האמוראים, והוא עוקב אחרי פסוקי ספר בראשית. וכך אנחנו רואים במדרש בראשית רבה. רבי שמואל בר נחמן פתח. שיר למעלות, אשא עיניי אל ההרים. דורש המדרש אל ההורים, למלפני ולמאברני, כלומר למלמדי ולעוסי. מאין, אני יודע שזה נשמע חידתי, תכף המדרש יפתור את החידה. אגב, המינוח הזה פתח, כשהוא מופיע בראש מדרש, זה באמת אולי מתאר מין חידה כזאת, מין סיר שאתה פותח ומגלה הפתעה. בואו נראה מה ההפתעה. מאין יבוא עזרי? אליעזר. בשעה שהלך להביא את רבקה, כתוב ויקח העבד 10 גמלים, ואני לא צמיד אחד ולא נזם אחד. מי זה הוואני פה שלנו? אז אנחנו נמצאים בבראשית רבה, אנחנו נמצאים בתוך הפסוקים על יעקב אבינו, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה.
אתם זוכרים מתי יוצא יעקב מבאר שבע והולך הרנה? הנה, בואו תכתבו בצ'אט. הפסוק הזה, ויצא יעקב מבאר שבע וילך הרנה. מתי הוא קורה? באיזה חוויה נפשית של יעקב? בואו נזכר רגע. מתי אומר, נאמר הפסוק, ויצא יעקב מבאר... עשיו, הוא בורח מעשיו, נכון, עשיו נושף בעורפו. חוויית בריחה, כן. והוא יוצא, בודד, הולך לדרך עם מקלו, והולך אל בית לבן. ובנקודה הזאת, מצמיד המדרש את הפרק שלנו, ובואו נראה את ההמשך. חזר ואמר, מה, אנא מובד סברי מהשם, מבוראי, מה, אני מאבד את הביטחון, חס ושלום, לית אנא מאבדה מובד סברי מן בוראי. אלא עזרי מעם השם עושה שמיים וארץ. השם ישמורך מכל רע, מעשיו הרשע ומלבן, ישמור את נפשך ממלאך המוות, השם ישמור צאתך, ויצא יעקב מבאר שבע. בעצם מציע המדרש שאת המזמור שלנו אמר יעקב כשהוא יצא לדרכו, לדרך קשה. ויעקב נושא עיניו אל ההרים ושואל את עצמו מאין יבוא עזרי. עכשיו זה מדרש. המדרש הזה הוא לא פשט, נכון? אנחנו לא חושבים, ואנחנו לא חושבים שהמדרש חושב, שאת מזמור תהילים קוף א' אמר יעקב כשהוא יצא לדרכו. אבל מה אנחנו כן חושבים שחושב המדרש? שהמדרש מבין שהמזמור הזה מתאים לאנשים שיוצאים לדרך, מלאי חששות, והם מסתכלים אל ההרים ואומרים, איך אני עובר את זה בשלום? איך אני עובר את המסע הגדול בשלום? ואז אומר היוצא לדרך, שיר למעלות, אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי? ואז הוא עונה לעצמו, עזרי מעם השם עושה שמיים וארץ. עכשיו זו אמירה מאוד מעניינת, כי אתה מסתכל על ההרים, וההרים, אני אשתיק ראשים, סליחה, אתה מסתכל אל ההרים, והערים נראים כאלה, כמו שהערים נראים כשאתה מפחד בהם, אטומים כאלה, רחוקים כאלה, ואתה אומר, מאין יבוא עזרי? שוב, אני מציע פירוש שאנחנו מדברים על אדם שיוצא לדרך, והוא מסתכל על הערים ויודע שהערים טומנים בתוכם סכנות, והוא אומר, מאין יבוא עזרי? אפשר להציע פירוש קצת אחר, האדם חושש והוא מסתכל על הערים ומחכה, שיצוץ משם איזה מושיע. כן, תכף נראה אולי את אבן עזרא, שאולי מציע משהו כזה. ואין מושיע בהרים, ואז הוא אומר, לא יצוץ שהוא מושיע מההרים, ואני לא צריך לפחד מההרים, מפני שעזרי מעם השם עושה שמיים וארץ. למה רלוונטי כרגע שהוא עושה שמיים וארץ? כי אם הוא עושה שמיים וארץ, אז גם אם אני יוצא לדרך ואני אהיה לבד בהרים, אני לא לבד, כי הוא עושה שמיים וארץ. כלומר, אני מרגיש בבית שלו. זה משפט שהופך בין רגע את חוויית הבדידות שבדרך לחוויה ביתית. עזרי מעם השם, עושה שמיים וארץ. אז א', הוא יעזור לי, אבל כל החוויה משתנה. אני יוצא לא לדרך מנוכרת, אני יוצא לבית. עזרי מעם השם, עושה שמיים וארץ. ואז מופיע פסוק שדורש את תשומת ליבנו. אל ייתן למות רגליך, אל ינום שומריך. פתאום, במקום גוף ראשון, עזרי מעם השם, יש לנו פנייה, בגוף שני, אל ייתן למות רגליך, אל ינום שומריך. למה פתאום התחלפו הגופים? אז תראו למשל את ההצעה של אבן עזרא. אומר אבן עזרא, אל ייתן למות רגליך, אל ינום שומריך. קודם כל, מה זה אל? הוא אומר כמו לא. למשל, בסודם, אל תבוא נפשי.
הכוונה בסודם לא תזור נפשי. עכשיו הוא אומר, המשורר יאמר לנפשו, או לבני הגלות, זה אל ייתן למות רגליך לפי האבן עזרא. כלומר, או שבהתחלה הוא פנה אל עצמו בגוף ראשון, ואז פתאום הוא מחליף ופונה אל עצמו בגוף שני, כאילו עוד מישהו. לחילופין באמת יש פה עוד מישהו. אפשרות שלישית, ואנחנו נלך כרגע איתה, למרות שכל, לפחות גם האפשרות הראשונה של אבן עזרא מתאימה לזה, אנחנו נלך עם הפירוש של דעת מקרא, ותכף נצטרף גם לפירוש המאוד מאוד יפה של הרב אלחנן סמט שכתב על הפרק הזה. אז בתמונה הזאת, אנחנו נמצאים בבית, לפני שיוצאים לדרך, והאיש שלנו, המשורר שלנו, מסתכל על הערים, ואומר, מאין יבוא עזרי? ואז הוא עונה לעצמו בתוך הקהל, בסדר, עזרי מעם השם עושה שמיים וארץ. ואז בא שם מישהו ואומר, אל ייתן למות רגליך, אל ינום שומריך. פונה מישהו ואומר אל האיש, אל תדאג באמת, הוא לא ייתן שרגליך יתמוטטו, הוא לא ינום שומריך. ואז מופיע עוד פסוק, ואני רוצה שלרגע תשתמשו בצ'אט, או לא בצ'אט, אני קורא את הפסוק הבא, ותגידו לי אם אתם שומעים איזשהו הבדל בין פסוק ג' וד'. אחרי אל ייתן למות רגליך, אל ינום שומריך, מופיע עוד פסוק. הנה, לא ינום ולא ישן שומר ישראל. מין הכרזה שכזאת. האם אתם מזהים איזשהו הבדל בין להגיד אל ייתן למות רגליך, אל ינום שומריך, לבין להגיד הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל? התבוננו רגע בשני הפסוקים האלו, ויש פה חוויה קצת שונה, וכותב לנו אריק לאומי. אריק מקצר, אבל את החוויה הוא צודק. פסוק ד' הוא פסוק לאומי. קראת לזה לאומי, הייתי אומר כללי. בעוד שפסוק ג' הוא פסוק מאוד מאוד ספציפי. הנה לא ינום, אל ייתן למות רגליך, אל ינום שומריך. ומתוך הפער הזה, קורא הרב סמט את הפרק הזה בצורה מאוד מאוד עדינה, כדו שיח בין שתי עמדות, בין שתי חוויות. כי כשהאיש שלנו בפסוק ב' אומר, עזרי מעם השם עושה שמיים וארץ, הוא אומר אמירה כללית שכזאת, שאולי כתובה בספרים, ואנחנו יכולים למצוא לה עידודים גם בתהילים, השם ירחם כזה, השם שומר. זו אמירה מאוד מאוד כללית. השם הוא מגן על כולם, הוא עושה שמיים וארץ, אז יהיה בסדר. ואז בא חבר שלו ואומר לו, חביבי, זה לא ככה, בגדול השם מגן, הוא מגן בקטן. הוא אומר לו, אתה טועה. אתה יוצא לדרך, אל תגיד, השם בורא שמיים וארץ ולכן בסדר. לא, לא, השם משגיח עליך. איך הוא משגיח עליך? אל ייתן למות רגליך, אל ינום שומריך. עכשיו, יגיד הרב אלחנן סמט, פסוק ד' זה לא החבר, זה עוד פעם האיש. הוא לא הבין את הסיפור כמו שצריך. הוא אומר, כמובן, שומרי לא ינום, הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל, אז בטח שהוא לא ינום. ואז הוא אומר לו, לא, אתה לא מבין, זה לא שומר ישראל. זה לא ההוא שנמצא רחוק למעלה. לא, לא, הוא נמצא איתך. הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל, אומר האיש שלנו. אומר לו המשורר, לא, לא, השם שומריך. לא השם שומר ישראל. שומר ישראל זה נחמד, אבל זה לא החוויה הזאת שאתה רוצה, כשאתה יוצא לדרך. אתה רוצה להרגיש שהוא ממש ממש איתך. השם שומריך. השם צילך. על יד ימיניך, השם הוא הצל שלך, הוא פוסע לצדך, הוא איתך כל הזמן. לא סיסמאות, שומר ישראל ועושה שמיים וארץ, לא, לא, הוא איתך. עכשיו נאמר בסוגריים, שאם נרצה, אנחנו לא חייבים להגיד שיש פה שני אנשים, אפשר לחזור לפירוש של רד"ק, ולהגיד שיש פה שיח פנימי של האדם עם עצמו בשני קולות, והשני קולות הללו,
מבארים את שתי החוויות הללו, מצד אחת חוויה קוסמית כללית שכזאת, מצד שני האדם רוצה להרגיש קרבה, רוצה להרגיש שאלוהים ממש איתו. ואז גם אפשר להבין את זה שהוא פתאום פונה לעצמו בגוף שני. הוא מנסה לשכנע את עצמו. כי להגיד, עזרי מעם השם עושה שמיים וארץ, זה אתה באמת מאמין. אבל כדי להגיד, הנה, אל ייתן למות רגליך, אתה צריך שכנוע. אתה צריך להטמיע את זה בתוכך. ובשביל זה, או שאתה תהיה האיש מבחוץ שאומר לך את הדברים, או שזה באמת איש מבחוץ. אפשר לקרוא את זה כך או כך. אבל אתה צריך להפנים משהו, להפנים את התודעה שהוא לא רק שומר ישראל, שהוא לא רק עושה שמיים וארץ, אלא הוא שומרך. השם שומרך על יד ימיניך. יומם השמש לא יקקה, וירח בלילה. איך אתם קוראים את הפסוק הזה? הוא קצת קשה. יומם השמש לא יקקה, אני מבין. מה זה וירח בלילה? אז אני חייב לומר שעד שקראתי פרשנים, אתם יודעים, זה פסוקים שאנחנו אומרים אותם, רבים, אני חושב, אומרים אותם מילדות, מכירים אותם טוב, אז אוטומטית ככה התפרש לי, יומם השמש לא יקקה, ויהיה לך ירח בלילה, וירח זה טוב, כמו אצל חנה'לה וסמלת השבת. כלומר, השמש לא יקקה מצד אחד, מצד שני, יהיה לך ירח בלילה. רוב הפרשנים לא קוראים כך. וזה באמת קצת קשה, פתאום עברנו מרע לטוב, יומם השמש לא יקקה, וירח בלילה, מפרשים את זה כתקבולת פשוטה. השמש לא תקה אותך ביום, והירח לא יקה אותך בלילה. למה שירח יקה אותי? לכאן הלאו דווקא עזר. אז מסתבר שהייתה אמונה רווחת, בעת העתיקה, גם בימי הביניים כנראה, שהירח הוא מסוכן. מסוכן ללכת לאור ירח, אנחנו מכירים את העמדות הללו. ואז השמש מסוכנת ביום כשהיא קופחת יותר מדי, והירח מסוכן בלילה. הוא גורם חוליים, הוא גורם לכל מיני מחלות. אז אומר המשורר לעצמו, או אומר החבר שלו למשורר, יומם השמש לא יקקה, אל תדאג, יומם השמש לא יקקה, ובלילה, מחלת ירח כותבים לנו פה בדיוק, כן? יומם השמש לא יקקה, וירח בלילה, השם ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. השם ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. ופה, אם אתם שמים לב, לאט לאט אנחנו מתרחבים. מי ההשגחה הספציפית להולך בדרך, הוא ישמור עליך ביום ובלילה, הוא יגן עליך. השם ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך, ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. אני שומע פה התרחבות, כלומר ייתכן שהוא לא רק מדבר איתו כבר ברכה על הדרך הספציפית שאליה הוא יוצא, אלא הוא ישמור אותך מכל רע, הוא ישמור את נפשך, הוא ישמור צאתך ובואך, לא רק בדרך הזאת, מעתה ועד עולם, בכל הדרכים שתלך, אל כל המקומות שתלך, תמיד הוא יהיה איתך. אז אם אנחנו מתבוננים רגע על המבנה של המזמור, אז הוא בנוי בצורה מאוד מעניינת, שהדוברים מתחלפים. כלומר, כל פעם שאנחנו רואים גוף שני, אנחנו יודעים שזה החבר. כשזה לא גוף שני, לאו דווקא גוף ראשון, אני אומר, כשזה לא גוף ראשון, לא גוף שני, זה המשורר עצמו. בואו רגע רק נתבונן במה שקראנו. שיר למעלות אשא עיניי אל הערים, מאין יבוא עזרי, עזרי מעם השם עושה שמיים וארץ, כך אומר המשורר שלנו. אין לי מה לדאוג, עזרי מעם השם עושה שמיים וארץ. ואז יש שם את החבר שהקשיב ואומר לו, אל ייתן למות רגליך, אל ינום שומריך. הוא מחזק אותו ואומר לו, באמת, השם שומר עליך. ואז המשורר מגיב, הדוברים, שואל לו דוב, אז אני מציע עכשיו לאור הפירוש של הרב סמט, שהדוברים מתחלפים. הדובר מתחלף. בהתחלה אומר המשורר, השם עושה שמיים וארץ יהיה בסדר. ואז מחזק אותו חברו ואומר לו, כן, כן, הוא לא ייתן למות רגליך, הוא לא ינום שומריך. ואז
חוזר האיש ואומר, כן, הנה לא ינום ולא ישן, שומר ישראל. ואז בנקודה הזאת החבר מבין שהחבר שלו והוא, יש להם פער עמדות. כי כשהוא אמר, אל ינום שומריך, הוא התכוון למה שנקרא השגחה פרטית. הוא התכוון שהוא שומר שלך. ואז כשהוא שומע את חברו, אומר, הנה לא ינום ולא ישן, שומר ישראל, אז הוא מבין שהחבר רואה את זה כאיזה מין חוויה כללית כזאת. ואז הוא נהיה הרבה הרבה יותר ספציפי. והוא אומר, השם שומריך, השם צילך על יד ימיניך, יומם השמש לא יקקה וירח בלילה. זו השכחה פרטית ממש עליך, רובן שיוצא לדרך, או יעקב שבורח מבית לבן. החוויה הזאת של אתה יוצא לדרך ויש מי שהוא איתך. כשהמדרש שלנו מצמיד את זה ליעקב, תראו איזה יופי של דבר הוא עושה. ואגב, המדרש שם בבראשית רבה מצמיד ליעקב לאורך הדרך עוד ועוד פרקי תהילים. כי החוויה הזאת שפרק התהילים הזה הוא מתאים, או הרבה פרקי תהילים, מתאימים לחוויה של אדם בודד שיוצא לדרך ורוצה להרגיש שמישהו איתו. ואז הוא מסתכל על הערים ואומר, מאין יבוא עזרי, ומקבל את הסיוע הזה, את החוויה הזאת שאלוהים איתו. אני רוצה, בזמן שנותר לנו, להתבונן בשלושה שירים. כן, חלק מכם אתם תכירו אותם מתוך, באחד הימים הבאנו אותם ביום שלישי אולי. החוויה הזאת של להתבונן בהרים. נכון, ההתבוננות בהרים יכולה להפעיל כל מיני חוויות נפשיות. המשורר שלנו, כשהוא מסתכל בהרים, הוא רואה חרדה. הוא יוצא לדרך ואומר, אני לא יודע מה יהיה. ואני רוצה להציג שלוש חוויות שונות אל מול ההרים הללו. שלושה משוררים שמגיבים באופן שונה למה שקורה בהרים. הראשון זה אברהם בן יצחק. שכותב כך, הערים שחוברו מסביב לעירי, צפון הסוד ביערותיהם. ממה לא רעש ים אילנות, ובחביון צילם צפון הסוד. ויבוא הבציר, זהו ואביר, ויזרה אורו מסביב. כל המשעולים העירו, הנה הבהיר גם היער. שקט הוא ושגי, וראשו בשמיים, ועל סודו נחרו. מסתכל אברהם בן יצחק על הערים מסביב לעירו, ורואה בהם אור. זה מייצר לך איזושהי חוויה מיסטית, שאנשי תיאורטיקנים, שעוסקים בחוויות דתיות, מדברים הרבה על ההרים כמשהו שמחבר שמיים וארץ. וגם אם נחזור רגע למזמור שלנו, שיר המעלות אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי, עזרי מאם השם עושה שמיים וארץ, פתאום תמונת ההרים המנוכרת הופכת לתמונת מפגש בין שמיים לארץ. הרבה אנחנו נמצא בספרות ובשירה את החוויה הזאת שההרים הם לא מנוכרים, הם חיבור, הם איזשהו סגב שמחבר שמיים וארץ. ופה אצל אברהם בן יצחק הוא חווה את הסגב הזה, הוא חווה אותו מרחוק. הוא חווה אותו מרחוק כאיזושהי חוויה מיסטית. יצחק שלו, ההתבוננות בהרים, מביאה אותו למשהו. כלומר, זה לא רק חוויה משתקת, או שאתה עומד מול הדומם, היא מפעילה אותו. כותב יצחק שלו, אשר לא קראתי בסידורים ובמחזורים, אני קורא בהרים. בהרים אומר אני את כל התחינות והמזמורים. מנהגי העמוק למדתי את הזעקה כמו מכלא, והרבה תפילות זקות למדתי מן התחלת. בראשי הערים ראיתי חרוטים, כל הפיוטים, וכל הפסוקים חקוקים במדרונות החשופים ועמוקים, וכל דברי הזעם בצוקים. גם פה ההרים הדוממים מקבלים חיים, יש להם שפה,
הם פונים, הם מבקשים, הם מתחננים, הם אומרים תהילים. בהרים אומר אני את כל התחינות והמזמורים. ההר הוא הכמיהה. ושוב, אני מציע להרהר באפשרות שכשהמשורר שלנו אומר, אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי, ואז הוא אומר, עזרי מי אם השם מוצא שמיים וארץ, הוא מסתכל מחדש על ההרים. וההרים הם כבר לא סתם אבנים ועצים ואפר, ההרים הם נקודת מפגש. אבל אם לאברהם בן יצחק וליצחק שלו, ההרים איזה משהו נשגב שקשור בעולם אלוהי, בעולם של מפגש עם השמיים, תראו מה קורה אצל רחל, אצל רחל המשוררת. בשיר אל ההרים. כותבת כך רחל, אוהבכם כי רמתם מארץ ולבשתם תכלת זקה. כי אל סתר נבכם הדרך רחוקה רחוקה. את סבלי אעמיס על השכם, כמצוות שלטונכם עליי, להפיל מבשר צנוע של הבא אחריי. אם בשני השירים הקודמים, האדם מתבונן מרחוק בהר, והוא רואה אותו כאיזשהו סגב, מרוחק, פה קורה משהו אחר. היא פותחת, אוהבכם כי רמתם מארץ ולבשתם תכלת זקה. למה אני אוהבת אתכם? בגלל התנועה הזאת שלכם, ההתרוממות הזאת, בגלל זה אני אוהבת אתכם. אני אוהבת אתכם כי אל סתר נבכם הדרך רחוקה רחוקה. כדי להגיע אל הפסגה צריך להתאמץ. לכן אני אוהבת אתכם. כי אתם מסמלים איזושהי שאיפה לתנועה. למאמץ, לעשייה. ואז היא אומרת, אני רואה אתכם, ומה אני עושה? אציב לי העמיס על השכם, כמצוות שלטונכם עליי. הערים מצווים. מה הערים מצווים? הם מצווים האפילו. הם מצווים להאפיל, הם מצווים לתנועה. לתנועה של האדם שכובש את ההר. זו עמדה מאוד מאוד אחרת, כי אם בשני השיעורים הראשונים, האדם במידה רבה נכבש על ידי ההר, בשיר הזה האדם כובש את ההר. עכשיו, אני חושב שכל השירים, הם שייכים לאותו שדה, והמזמור שלנו, כן, שהוא גם כן שיר על ההרים. בכולם, בנקודת המוצא, אתה רואה הר. ואז אתה שואל את עצמך, מה עושה לי ההר הזה? ובמזמור שלנו, ההר הזה שבהתחלה הוא איזה מקום מרוחק ומאיים, בסוף המזמור כבר הוא תפאורה לאותו ליווי אלוהי את האדם. אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי, הנה הוא פה. ואז כשהאיש שלנו מהלך בתוך ההרים, הוא מטייל. הוא חווה את אלוהים שלצידו. אצל אברהם בן יצחק ואצל יצחק שלו, האדם מתבונן בהרים וחווה איזה אלוהות נשגבת. ואצל רחל, האדם מתבונן בהרים, והם אומרים לו להפיל. זו איזושהי קריאה אל האדם להפיל. אני חושב שכל השירים האלו יחד יכולים ככה להתחיל יפה את היום. להתחיל את היום עם התנועה הזאת של ההר, שעולה למעלה ומזמין אותנו להתבונן בו, מזמין אותנו לעלות אליו. יש הזמנה בהרים הללו. אז בוקר טוב והאפילו. יום טוב.